מחקרים שנעשו בעולם גילו שלמגע אור לאור ולשהיית התינוק ליד אמו מרגע הלידה ישנם יתרונות רבים שלהם השלכות עתידיות גם לבריאות ולהתפתחות התינוק וגם לבריאות שלך. אפס הפרדה בין התינוק לאם הוא ההמשך הטבעי ביותר לאחר הלידה. זה אומר שמרגע הלידה ועד רגע השחרור שלך ושל התינוק מבית החולים אתם לא נפרדים ונמצאים ביחד מיטה ליד מיטה בחדר האשפוז במחלקת היולדות. לשיטת אפס הפרדה יש כמה יתרונות. אזכיר את הבולטים ביותר ביניהם. התכווצות רחם יעילה, הפחתת דימום, התאוששות קצרה מהלידה וביטחון עצמי לטפל בתינוק. כמו כן, לאפס הפרדה יש השפעה חיובית על השינה שלך והיא נותנת לך תחושה של רוגע כללית. לשיטת אפס הפרדה יש כאמור גם יתרונות לבריאות ולהתפתחות של התינוק. למשל, יציבות במדדי הנשימה, שמירה על חום גוף, ביסוס ההנקה והיכולת שלך להניק לאורך זמן, ובכך ליהנות מתינוק רגוע יותר. אנחנו מאמינים שאפס הפרדה הינה הדרך הטובה ביותר עבורך ועבור תינוקך, ונעשה כמיטב יכולתנו לעזור לך ולבחור בה. איך זה מתבצע אצלנו בעמק? בחדר לידה את מקבלת את התינוק מיד לאחר הלידה ובכך נוצר הקשר והחיבור הראשונים שהופכים אתכם ליחידה אחת, אם ותינוק. בלידה רגילה, במהלך ההתאוששות, התינוק נשאר לידך בחדר הלידה. לאחר מכן אתם עוברים ביחד למחלקת היולדות. במחלקת יולדות תקבל אותך אחות אשר תבצע אומדן ראשוני למצבו של התינוק שלך. האחות תתאם איתך ציפיות לגבי המשך האשפוז והטיפול בתינוק, לדוגמה חיסונים ורחצה. בזמן הקבלה למחלקה הצוות יעניק לך את הציוד הנדרש לטיפול בתינוק. חשוב לדעת, כל יולדת יכולה במהלך האשפוז לבחור בגישת אפס הפרדה וביות מלא. אם בהמשך האשפוז תרצי שהתינוק יישב בהשגחת האחיות במחלקת ילודים, תוכלי להביאו לתינוקיה. הצוות של העמק נמצא כאן בשבילך ולמענך. תני אלינו בכל שאלה ובקשה.